אספת הורים בשבע, כל ההורים מגיעים. אין, אבא שלי לא יכול להגיע. הוא אם חד-הורית. רואי, אני רואה שאתה מעתיק. מה אני אעשה? הסתמכתי בשאלה של השם, ולוגסי לא יודע לעזור לי. איתי רוצה ללכת לשים פלסטר? מה פלסטר? מה, את גנובה? אומר לך, סברתי תף. טוב שלא אמרת, קח תמה המזכירות. חבר'ה, אני חייב חילוף. ראי, מה עשו? אין לו. למה אתם מפטפטים? את מקנה? שם אחרי לא מדבר איתך? רוצה אני אבוא נגדיס אחרי זה 5 דקות, נפטפט? לא, עזבי. איתי, תעבור מקום. זה שצח מתקעים מהבית, אל תעשימי אותי. רבה עם בעלה, מסליחה את זה עלינו. על הרס בינימו אני לא עובר מקום. אז אני מתקשרת לאבא שלך. ואז. איתי ורואי, למה איחרתם לשיעור? איתי, גם בהפקה. שרפת אותנו. אתה נסתל בדמון סתן, נפלת. פולדה! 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 פולדה!